Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you got to. Love, love me, love, love me. יש גאנץ', חבר'ה? כן. זה מגיע, זה כבר פה. איפה הגאנץ'? לא קטן. אני ראיתי אותו משחק עם הוואקל כבר איזה כמה דקות. וואלה. כן, אני ראיתי את זה. מה יש פה, היוזורי? לא, הסקרט הגדול. הברייד. הנה. מה זה? חבא את האורך. רעל בקום. מה זה עושה? חבא את האורך. רגע, תרים, אני לא רואה. טוב, סובב אותו? אופה. איזה שוט. איזה שוט יפה. רגע, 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 טוב. מה זה? אחת גדולה, אה? זהו, זהו, בסדר. רגע, זה על בקום. לא על בקום, זה לא על בקום. זה על בקום. מה זה, האקסטרף שלי, אה? האקסטרף הכחול הזה. בואו, זה לא על בקום, מה על בקום? זה לא על בקום. תביאו לו חגורת זין. בואו, זה לא על בקום. זה לא על בקום, חבר'ה. זה לא על בקום, זה לא על בקום. יאללה, תגלגלו את החכות, ליאור, תפסיקו לצחוק. אלבקו לא יורד למטה. אלבקו לא יורד למטה. לא, יורד, יורד. גדולים יורד. תאר, אני מחכה, תאם, אתה אמר, אני אמר חכה. זה בכלל לא רחוק, הוא חייר, אני רואה. תן לי לעבור, אני אגלגל את החכות. קודם זה, לא, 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 אתה לא מגלגל טוב. איך המתח על החוץ? משהו רציני או... כן, נראה טוב. נראה ממש טוב. תמיד את הקצרות קודם. זה משהו יפה, זוג. חבר'ה, זה אלבקור? כן, כן. איזה אלבקור? אלבקור לוקח זוג.
בחיים אתה יכול לגלגל אותו. לא, אנחנו, אני אומר לך שלא לך לגלגל אותו. די, זה על מקור של 14 קיור. לא, כולה אחרת. זה לא על מקור. זה לא על מקור. כולה אחרת. כולה אחרת. תקפל את החצה, נו, מה אתם חכים? אה, מקודם יציאה, יציאה. כן. אני אשוף את ה... תביא, תביא את ה... זה, את ה... זה פליטאי. לא, אני אוי. אבל אתה צריך להמשיך לקצוע. אני אחד וקיר. אחד כזה, זה המקום. יש לך ניסיון? ביי. רק מה, יאללה, הוא שולשת. אני לא... תעביר אותו אליו. תביא, תביא אותו. Opa, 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 opa! Through the people trying times.